שלום, שמי ולרי שושן, ועליתי לארץ ב-1997 מתוך ציוניות. אני גדלתי על הסיפורי צבא של אבי, מ-day one, אפשר להגיד. הוא היה צנחנים בצבא כאן בארץ, עלה לארץ בשנות ה-50 עם השומר הצעיר, וככה גדלתי. על החלום ככה של לעלות לארץ, עליה לארץ, על הסיפורי צה"ל וגם אפילו להתגייס לצה"ל. רק שבגיל 18, כשביקשתי מאבא שלי לעלות ולהתגייס והכל, אז הוא אמר לי, חכי רגע, מסכים, אבל קודם כל תתחילי לימודים ותסיימי. אבל תמיד רציתי להיות רופאה. לא תמיד, אלא מגיל 14. התהלכתי עם אמי, זיכרונה לברכה, ברחוב, בגיל 14, והיא אמרה לי, מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? אז אני לא יודעת למה, אמרתי לה, אני רוצה להתחתן עם רופא. איך בעצם ילדה, בת 14, אומרת לאמא שלה, מה את רוצה לעשות? ואני צריכה לענות לה שאני רוצה להתחתן עם רופא. ושלושה צעדים לאחר מכן, אמרתי לה, לא, רגע, במחשבה שנייה, לא, אני רוצה להיות רופאה בעצמי. ואכן, לא התחתנתי עם רופא. אף פעם. אבל נהייתי רופאה. הרבה שנים קדימה. אז זהו, היו לי חלומות לעלות לארץ, לפני כן להיות רופאה, והכל בעצם, הכל הסתדר ביחד. כן, וב-97 עליתי בגיל יחסית מאוחר, אחרי לימודי רפואה, ותת התמחות ותת התמחות. עליתי ארצה, כן. עליתי ארצה מתוך אהבה לארץ, מתוך גידול בבית שתמיד תמיד הסתכל בעצם לישראל, ואיך אפשר בעצם לתרום ולעזור ולהיות חלק, כן, כיהודייה בחוץ לארץ, כיהודייה בארץ, וככה הקמתי משפחה, כן, עם בעל אוהב ו5 ילדים. סיפור מאוד יפה, כן. עד שלפני כשנתיים, האסון פגש אותנו, והבן הלוחם שלנו, שבאמת הלך על הצעדים של סבא ושל אבא שלו, הוא היה בסיירת צנחנים אליסף, והוא נפל. הוא נפל בעזה, בשכונת הנגדים, כאשר הוא בעצם משרת כפקד חוד ביחידת שועלי המרום, 646, ועליו אני חושבת היום, כי זה המסר שלי. אני חושבת שאליסף היה מסתכל תמיד מעבר לפינה. בין אם מדובר באדם, בסוגיה, בסיטואציה, תמיד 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 היה מסתכל בעצם beyond, ממש מעבר, מעבר. אז הבן אדם שקצת קשה לו, קצת מדוכא, בחיים הוא לא השאיר אותו בצד. הוא תמיד תמיד דחף אותו. תמיד הוא היה לאחר. אני חושבת שיש המון בהספדים של הר הרצל ובחרבות ברזל, יש המון מאפיינים זהים ללוחמים שלנו, וללב הענק שהיה לו, לנתינה האינסופית, ותמיד להיות ככה באחרון השרשרת המזון, מה שנקרא. והוא הסתכל לאחר ולסיטואציות מעבר לפינה, לא מתוך נאיביות, אלא מתוך עומק, ומתוך שכנוע שהוא כן יכול לשנות את מה שקורה. וכשהוא התגייס למילואים,
ב7 לאוקטובר, וכשבעצם הוא יצא לאימונים ולסריקות בקיבוצים ולעזה, אז הוא תמיד אמר, אני שמח להיות חלק מהאנשים המשמעותיים שישנו את ההיסטוריה של העם היהודי. וזה הפרדוקס. אני חושבת שמעט אנשים שהם חוצניקים ונשארים איפשהו, את יודעת, עם פערי תרבות, יכולים בכלל לדמיין את הדבר הזה. זה ממש בעולמות תוכן של האבסטרקט הכי קיצוני שרק אפשר.